גיבור מהחושך, כתבה ריקי זקן. חושך בחדר, נרדם כנראה. אני עושה לו פרצופים, הוא איננו רואה. קורא לו חושך, חושך, התעורר. והחושך מתחבא. מיד כשהוא רואה את הפנס, הוא נס. אני קורא לחושך, חושך, חושך, התעורר. מצאתי צללית על הקיר, בוא נשחק. אני אהיה צללית מפלצת, אבל החושך מפחד. מיד כשהוא רואה את הפנס, הוא נס. ואני למיטה נכנס, גיבור מהחושך השחור.